פעם יחסית במשלן אחד, שהוא שרוף על הרב עובדיה. זה היה שבזמן שמרן הרב עובדיה חי. אז פגשתי אותו בחול המועד. אז הוא עושה את הושענו, הוא אמר, תודה עכשיו על הליבורט, משהו נפלו, פילה פלואים. הוא חסיד, ואצלם בהושענות, הוא שם, הוי שענו, יושבת וממתנת לצאת השבס. הוי שענו. אז הוא אמר, היה לי קושיה גדולה. מה, עם ישראל יושבים וממתינים לצאת השבס? הייתה לי קושיה גדולה. הוא אומר, אבל אין קושיה. מחכים ללוויין של הרב עובדיה. זה יושבת, עובדת, לצאת שם, מחכים ללוויין. זה חסיד במשלן, הוא שרוף על הרב עובדיה. בכל המשקים של הרב עובדיה. יש להם מלון שהם כותבים, ויש שם קטע ההלכה. הוא שם כותב את הקטע שבהלכה. כל האלון, חזון עובדיה, יחי ודעת, יבי עומר, כל האלון של במשלן, אתה רואה, יבי עומר, יחי ודעת, חבל על הזמן. יש אחד, חסיד במשלן. לפני למעלה מ-250 שנה דיברתי איתו. עוד לפני שהרים את הגרביים וסלצל את הפאות. מרן אבא מאוד אהב אותו, אפילו שלא הכיר אותו בחיים. אהב אותו, למה הוא מזכיר? הוא, יש לו שכל. ובקיצור, נמשיך הלאה. שימו לב רבי ישראל. אז מה הפשט?